השבוע בסדר, חברתי. סרבניות מצפון, הפגנת תמיכה בתאיר ובעידן. כולנו אימא סלמסה, מחאת האימהות מהקהילה האתיופית. אם הילד שלי מפחד להסתובב בתלפיות, אז זה נורא, וזה חבל, וזה אפליה, כי החברים שלו, הלבנים, יוצאים חופשי. BDS מזווית פמיניסטית. שיבת הפליטים, איך פתרו זאת בסכסוכים שונים בעולם? מהקולות, הפעם פאדי מטר. נוגה כהן בפינה בודקות תקשורת. אנחנו שונאים יותר, אמפתיים פחות ומשתמשים בהרבה יותר כוח. אומרות לא על היחס המקל של מערכת החוק לתקיפות מיניות. צעדת החופש ביום שישי בסימן יום האדמה. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. המרחב הציבורי שלנו מצולם ללא הרף על ידי השלטונות. האח הגדול מצלם אותנו בכל הזדמנות אפשרית. בשבוע שעבר היוצרות התהפכו. מצלמתו של עימאד אבו שמסיה, מתנדב בצלם, צדה את האח הגדול ברגע של שפל. עם מתן טיפול רפואי והוצאה להורג, תוך שלוות נפש של הנמצאים בזירה. אילו לצולם, לא היה מגיע הדבר לידיעת הציבור, ואז, מי יודע, אולי בעוד שנה או יותר, אחד החיילים היה מתוודא בפני שוברים שתיקה על הנעשה. אבל אז, מי היה מאמין? הרי גם שהעובדות מדברות בעד עצמן, מסתבר שהמצפון הקולקטיבי שלנו הלך לאיבוד. כפי שפורסם בתקשורת, רוב הציבור סבור כי לא היה צריך לעצור ולחקור את החייל שירה במחבל. ועדיין בענייני מצפון, תאיר קמינר בת ה-19, השפטה בתחילת השבוע ל-20 ימי מעצר בעקבות סירובה לשרת בצבא. פורים האחרון חגגו פעילים בהפגנת תמיכה בתאיר קמינר ובעידן קטרי, שהכריזה גם היא על סירובה לשרת בצבא. אני טרנסית, מזרחית, קווירית, הצהל לא ידע לאכול אותי. אני בחודשים האחרונים נחשפתי למעגלי הידברות של נשים בתור פעילה פמיניסטית בפריפריה, דיברתי עם נשים ערביות, מה שבאמת מאוד השפיע עליי לרצות לסרב. אביה של תאיר, מיכה קמינר, הקריא מכתב שכתבה עורכת הדין מיכל פינצ'וק לאחר שביקרה את תאיר בכלא. הרבה דרכים יש להתנגד לכיבוש וכולן טובות, אבל הדרך בה בחרה תאיר היא ללא ספק מהקשות שבהן. כמה כוח ואמונה צריכה ילדה בת 19 כדי לצאת למלחמה כזאת נגד המערכת? איזה אומץ צריך כדי לעמוד לבד? מול הפגנת התמיכה בסרבניות התקיימה הפגנת נגד. אני רוצה לפנות להפגנה שמולנו ולהגיד להם שאני לגמרי מבין למה הם פה. אני חושב שאתם פה כי מפחיד לחיות במדינה הזאת, ואני חושב שכולנו צריכים לדאוג שיהיה פה פחות מסוכן. ליהודים ולערבים זה ממש לא משנה. סבא וסבתא שלי הגיעו ממצרים, הם ערבים, הם יהודים. אנחנו לא פה כדי למות, אנחנו פה כדי לחיות. חברות וחברים, אנחנו נמצאים בדרך למקומות מאוד אפלים. כמה חסרים לנו שלטים צועקים שיצעקו עצור. תאיר מניפה היום שלט כזה. עידן מניפה היום שלט כזה. ולמחאה אחרת. בשנה שעברה יצאו לרחובות אלפי צעירים ישראלים בני העדה האתיופית ודרשו לשים קץ לאלימות המשטרתית ולאפליה הממסדית נגדם. למרבה הצער, הממשלה לא נקטה צעדים להפסקת ההתנכלויות והמעשים הגזענים כלפיהם. כשהמחאה במאי יצאה, ההוראה שהתקבלה במשטרה זה תנהגו בהם כמזרח ירושלים. תשברו אותם, להכניע אותם. זה מוצגים שהשתמשו בהם הבכירים של הממשלה, הבכירים שבמשטרה. איך אני אתן אמון במשטרת ישראל? מחלקה לחקירות שוטרים סגרה מחוסר עניין לציבור את תיק החקירה שעסק בסיבות מותו של יוסף סלמסה, שנראה כתוצאה מאלימות משטרתית. משפחה טוענת
שבנם נרצח על ידי השוטרים. קבוצת אמהות אמיצות החליטה להיאבק לצד בניהן ולשים סוף למצב שבו אמא אתיופית מפחדת שבנה יצא בלילה מהבית, מהחשש שהוא יעצר או יוכה על ידי השוטרים. אם הילד שלי מפחד להסתובב בתלפיות, אז זה נורא, וזה חבל, וזה אפליה, כי החברים שלו, הלבנים, יוצאים חופשי. אנחנו כאן כדי להגיד לילדים, אנחנו לצדכם. אנחנו כאן כדי להגיד לממשלה, תתעוררו, תתקנו את עצמכם, תוקיעו את הגזענות מתוך הלבבות שלכם ומתוך המדיניות שלכם. אינת זאת האור הרגזה יולדת שנת יענה לג'טלה. אסתה לג'ואה מדיר סיגב הידרס לא מתעל עושי הלש. הממשלה לא באמת מתכוונת להעמיד לדין שום שוטר. והדרך שבה אנחנו צריכים ויכולים לדחוף את הממשלה לנקוט בצעדים זה דרך הקמה של אספות הסברה בכל שכונה, בכל עיר. נא נתנקר לג'ושעצ'ין נא אותה. אני אמלמין ימותותון הולם אסבד דיקן. יאונותון אהותן. הוא לנושא אחר. ההתנגדות ל-BDS נתפסת כמובנת מאליה בשיח הציבורי בישראל. כך שגם גופי תקשורת שאמורים לערר על התפיסות המקובלות, התגייסו להתנגדות זו. השבוע התקיימה ועידת ידיעות אחרונות וויינט למאבק בחרם על ישראל. בוועידה חברו עיתונאים ובעלי הון ופוליטיקאים, רובם כמובן גברים, בניצוחו של נשיא המדינה, כדי להמשיך ולשכנע ולהשתכנע בנחיצות להתנגד ל-BDS. הנשיא ריבלין, כל טענות ה-BDS מקורן בשנאה ושטנה כלפי מדינת ישראל. השר ישראל כץ, ישראל צריכה לבצע סיכול אזרחי ממוקד למנהיגות ה-BDS. נפגשנו עם קבוצת נשים במשרדי עמותת אישה לאישה, כדי לשמוע על BDS מזווית פמיניסטית. הסיבה שה-BDS עדיף על מאבק אלים הוא, כמו שאני רואה את זה, משלוש סיבות. אחד זה שמאבק אלים הוא כמעט בהכרח מאבק שמנוהל על ידי גברים. הסיבה השנייה היא שהקורבנות של מאבק אלים הן במקרים רבים נשים. אני רוצה להבין מה, איך אני כפמיניסטית יכולה להסתכל על ה-BDS בעיניים אחרות מזאת שאנחנו מכירים לא מהתקשורת המיינסטרימית. אנחנו כולנו, אני חושבת, חשופות לידע שהוא לא מיינסטרימי. אנחנו לא חשופות להבנה פמיניסטית של זה. האם חרם זה כלי פמיניסטי להשיג את המטרות שלנו? שהם למשל להתנגד לכיבוש, להביא לסופו של הכיבוש, וגם איפה נמצאות נשים, ומה המקום של נשים בתוך מי שמוביל את התנועה? אם אנחנו רוצות לדבר על ה-BDS ככלי, הוא לפי דעתי, הוא כלי פמיניסטי, כאילו הוא כלי פמיניסטי שנשים יכולות להשתמש בו, כי בעצם הוא מאפשר להם להיאבק למען זכויות וחירות, בלי להיאלץ כאילו להשתמש ב כלים אחרים שהם כאילו לא ביכולתן להיות חלק מהם. אנחנו יודעות מההיסטוריה שההנהגה המהפכנית שמובילה את המאבק בכיבוש הופכת ביום שאחרי הכיבוש בדרך כלל להנהגה של החברה החדשה ביום שאחרי הכיבוש. ולכן עבור החברה הפלסטינית בעיניי יש חשיבות עצומה ליצירת ערוצי התנגדות שמאפשרים לנשים להיות חלק מההתנגדות. כשמדברים על מיליוני הפליטים הסורים שבורחים מזוועות המלחמה לטורקיה או לגרמניה, אף אחת לא מעלה על דעתה שהם יישארו שם 60 שנה. ואכן ההיסטוריה מלמדת כי פליטים רבים בעולם חזרו לבתיהם לאחר שסכנת המלחמה חלפה. בשבוע שעבר התקיים דיון על פרקטיקות שונות של שיבת פליטים ברחבי העולם. סלמה פורוביץ', אחת מ-4 מיליון הפליטים מהמלחמה ביוגוסלביה, סיפרה על הקשיים והכשלים בשיבת הפליטים למולדתם. Everyone who was displaced between 1992-95 war period in Bosnia had a right to return and to have his property rightfully returned to them as their rightful owners. We had a contradictory peace agreement. At one point you recognized the division, ethnic division of the country and expelling people, and then you said, but you have a right to return. To what? To become a minority and to be discriminated against, which is exactly what we have today, which makes the return very, very difficult for people. And the second thing, there was no investment in economic institutions of the country to enable the development, to move from assistance, humanitarian assistance, to development. דוגמה נוספת שהובאה בדיון, ישיבת הפליטים לאחר המלחמות האתניות ורצח העם ברואנדה. I am a generation of 1959 refugee crisis.
My parents left Rwanda and fled to Uganda and became stateless. When we did come back to Rwanda as a return, it was the generation of my generation and a little bit of older generation that did the comeback. Parents had no idea how to come back. You know, coming back requires knowledge, requires resource, requires mobilization. The solution of thinking that all the solutions will come from outside, it doesn't work. Refugees and the hostels of those refugees has to be part of the solution themselves. הדיון התקיים במסגרת כנס בין יומיים של עמותת זוכרות, שעסק בשיבת הפליטים הפלסטינים. בכנס הציגו צאצאים למשפחות פליטים פלסטינים, מודלים אפשריים לשיבה. מוחמד קיאל, מהוועד להגנה על זכויות העקורים, מתייחס לניסיון הבינלאומי. حق العودة يطبق في بعض البلدان خاصة في ظل وجود إرادة سياسية دولية وللأسف الشديد الإرادة الدولية غير موجودة في المنطقة عندنا في فلسطين في إسرائيل بعد قرار التقسيم وبعد ذلك الحرب تم تشريد أكثر من ثلثي الشعب العربي الفلسطيني حكومات إسرائيل المتعاقبة حين كان يقودها حزب العمل وحين مع المبام والأحزاب الأخرى وحين يقودها الليكود هي فيما يتعلق بحق العودة لها نفس الموقف حين يتعلق الأمر بمصادرة الأراضي والاستيطان نفس السياسي وإسرائيل تمنع حق العودة بالقوة وبالقوة العسكرية أذكى نراشي من مسخوت الشفاء אינו דבר בלתי אפשרי, כל עוד יש לכך רצון פוליטי, גם אם זה מורכב. ואתה, לפרויקט 100 קולות, בכל שבוע אנו נותנים במה לפלסטיני או פלסטינית, אזרחי המדינה, להשמיע את קולם. הכירו את פאדי מטר. השם שלי הוא פאדי מטר מכפר פסוטה. אני לומד משפטים שנה ב' באוניברסיטת תל אביב, וגיל 21. פסוטה זה כפר ערבי, נוצרי. מה שחשוב לי הוא זה שלקום בבוקר וכן בשאיפה להשפיע על האנשים, להשפיע על החברה, גם על החברה שלי, שממנה אני גם באתי במיוחד. זה מה שאני כן שואף לעשות, לכן למדתי משפטים. אנחנו כן אזור, בוא נגיד, מוחלש, אם אפשר להגיד, אז כן לחזק את האנשים האלה ולתרום כמה שהוא יותר לחברה. אנחנו לא שייכים לא לרוב היהודי, לא לרוב הערבי המוסלמי, אבל אנחנו כן ערבים, ואני כן פלסטיני, זה מה שחשוב. ככל שהמדינה מגדירה את עצמה כיהודית דמוקרטית, אין באמת דו-קיום כאן. כי זה כן מטמיע במנטליות של כולם. כן, המדינה הזאת יהודית, כאילו, בסך הכל היא שלהם. ואני לא מרגיש באמת שייכות לי כאן. אני לא מרגיש שייך גם אוניברסיטה. כאילו, יש כאן מין ניכור כזה שאתה תמיד תשאר את הערבי. אז לדעתי, גם צריכים להשקיע בחינוך, ושתהיה באמת מדינה לכל האזרחים, שכל אזרח ירגיש שהוא כן אזרח במדינה הזאת ושלא כמו אורח ושעושים לו טובה שהוא לומד באוניברסיטה ובכלל. נעבור עתה לנוגה כהן בפינה בודקות תקשורת. בכל אירוע טרור, כמו שקרה בשבוע שעבר בבריסל עם החייל שהוציא להורג מחבל בדם קר, הנייד שלנו לא מפסיק לרטוט. עוד ועוד פושים של אתרי חדשות מעבירים לנו עוד ועוד פרטים על המקרה, רצוי עם סרטונים שמראים כמה שיותר אלימות. הפיד של הפייסבוק גם הוא מלא בדיווחים האלה. גם אם אנחנו לא רוצות ולא רוצים לראות את הפרטים הפלסטיים, אין כמעט דרך לחמוק מהם. הפורנוגרפיה של האלימות הופכת לחלק בלתי נפרד מהחיים שלנו. מחקרים מוכיחים שחשיפה מוגברת לאירועי טרור, גם דרך התקשורת יכולה ליצור פוסט-טראומה. האלימות הזו חורטת לנו בתוך הנפש, ומשפיעה על איך שאנחנו מסתכלות ומסתכלים על העולם. אנחנו שונאים יותר, אמפתיים פחות, ומשתמשים בהרבה יותר כוח. הדהוד האלימות בכל אמצעי התקשורת הסובבים אותנו הוא אבן היסוד של חברה פטריארכלית. האלימות מייצרת מודל אחד ויחיד של גבריות, כזו שמושתתת על גברים שנאבקים אחד נגד השני ומגנים על אנשים בסביבתם מפני גברים אחרים. התוצאה? גברים שמחונכים להשתמש בכוח כדי להשיג שליטה, בעבודה, בסביבה שלהם וגם כלפי נשים. מין הוא יסוד החיים והוא יצא ויתפרץ כמעט תמיד. אם הסביבה היא כוחנית ואלימה, הוא יתפרץ בצורה של כוח, במטרה להפעיל כוח ובלי לראות את הצד השני, ויוביל לאונס. אם מין יתקיים בסביבה שוויונית, הוא יצא בצורה של הדדיות.
חברה שבה גופי תקשורת מנחיכים אלימות באופן כל כך אינרנטי, היא חברה שמטשטשת את הגבולות בין מין ברצון לבין כפייה מינית, שזו בעצם תרבות האונס. ועדיין עם תרבות האונס, בשבוע הבא ידון בית משפט העליון בערעור הפרקליטות על העונש הקל שגזר המחוזי על יניב נחמן, בליין מוכר בחיי הלילה של תל אביב. נחמן הורשע באונס ומעשה מגונה בכוח, אך נידון במסגרת הסדר טיעון לשישה חודשי עבודות שירות בלבד. העונש הקל הביא ביקורת על השופטים והוציא מפגינות לרחוב, שקראו בין היתר כי אין להחזיר לחברה תפוח רקוב. ביום שלישי, יום לפני הדיון בעליון, תתקיים הפגנה ברחבת בית המשפט בתל אביב, נגד היחס המקל של מערכת החוק בתקיפות מיניות. בתוך כל התסכול, האלימות, הכיבוש והייאוש, ממשיכה כבכל חודש להתקיים צעדת החופש המשותפת לישראלים ולפלסטינים, נגד הכיבוש ולמען השלום ועצמאות לשני העמים. הצעדה הקרובה, שתתקיים ביום שישי בצהריים במחסום המנהרות, תהיה בסימן יום האדמה. הצעדה מאורגנת על ידי תנועות לוחמים לשלום ועומדים ביחד, הסעות תצאנה מרחבי הארץ. עד כאן, סדר חברתי להפעם, נתראה במהדורה הבאה.